פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. השבוע כששמעתי שחיילים חתמו על עצומה שקוראת לא לשרת במילואים בגלל שהם אוהבים את המדינה, רק שמתאים להם, נזכרתי שהיו מקרים אחרים. הרבה דברים הספיק הרב אלתר דוד קורצמן לעשות בימי חייו. הוא היה תלמיד חכם, אבל גם איש עסקים מצליח, שהפך חנות קטנה למוצרי מתכת לאימפריה של ברזל ופלדה הגדולה בפולין. הוא היה גם ממייסדי אגודת ישראל העולמית, וגם מנהל של ישיבת חכמי לובלין, ויועצו של ראש הישיבה הרב מאיר שפירא, זכר צדיק לברכה. אלה חברים, שלמרות התורה, הכסף והכבוד, את הכישורים והקשרים שהיו לו, העדיף הרב קורצמן לשעבד לפרויקט חייו. בית היתומים, מגדלי יתומים בקרקוב. באותם ימים, בין שתי מלחמות עולם, ריבוי היתומים גרם לכך שהמעמד שלהם לא יהיה מהמשופרים. לכן הם היו עניים, בודדים, חלשים, אבל בעיקר מנוצלים, ומהסיבה הזאת בדיוק החליט הרב לזנוח את כל העיסוקים הרבים שלו ולהתמסר ליתומים. הוא אמנם כונה נשיא בית היתומים, אלא שתארים לא עניינו אותו, והוא העדיף להיות מעורב בכל הפרטים הגדולים והקטנים שקשורים לחיים של הילדים, בגלל שהוא האמין שהמסכנות של הילדים שהפכו ליתומים בעל כורחם היא לא גזירת גורל, והם לא אמורים לשאת איתם את המסכנות הזאת כל החיים, רק בגלל היתמות שבילדותם. האמונה הזאת גם גרמה לו לשנות את הגישה למעמד של היתומים, ולכן שכן בית היתומים של קרקוב במבנה נקי, מפואר ומטופח, ומאותה סיבה הצוות החינוכי בראשותה של הגברת אנה פוירשטיין, על הצוות הזה הם נמנו המחנכים מהשורה הראשונה. למה? כי זה שאין לילדים אבא ואמא שידאגו לרווחה שלהם לא מתיר לזלזל בהם, והם ראויים לטוב ביותר, לא פחות מאלו שיש להם הורים. כך האמין הרב. במרץ 1941, לאחר שנכבשה פולין, תמו ימי החסד, והמפעל האנושי של הרב קורצמן הוא עבר על ידי בני הגזע העליון לגטו הצפוף שברובע פודגוז'ה, ומעל 300 יתומים נאלצו להסתפק בבניין קטן מלוכלך ועלוב שהוקצב להם, ואז תפקידו של הרב קורצמן, שהיה קשה תמיד, הפך קשה מנשוא. זה לא סוד שגם בימים רגילים לא קל לדאוג להאכיל 300 פיות של ילדים בגילאי 5 עד 17, אבל כשמדובר בבית יתומים בתוך גטו סגור ומסוגר, ברור שהדבר קשה שבעתיים, אלא שהרב לא אמר נואש, ובמשך שנה שלמה הוא הצליח לשמר את בית היתומים, את שגרת הלימודים, ובעיקר להגן על היתומים מגירוש. הרי ידוע שילדים חסרי הורים נמנו על קבוצת הסיכון הגבוהה ביותר להיות משולחים ראשונים למחנות ההשמדה. ואז בליל ה-27 לאוקטובר 1942, בעיצומו של מבצע ריינהרד, שנועד לביצוע הפתרון הסופי, נערכה בקרקוב האקציה הגדולה. אנשי הגסטאפו מסרו למשטרה היהודית רשימה עם כ-600 שמות, והטילו עליהם לבחור מתוכם 5,000 איש ולרכז אותם עד 5 בבוקר בכיכר זגודי, אלא שהגרמנים ממש לא חיכו לשוטרים היהודים. במהלך הלילה הם פשטו על בתי חולים ובתי זקנים ורצחו עשרות מהם במיטות. כשהם הגיעו לבית היתומים, הם השליחו ילדים עד גיל 3 לתוך סלים שהיו מונחים על עגלות, ואז לקחו אותם ליער מחוץ לעיר והשליחו אותם כשהם בחיים לתוך בורות וכיסו, ואת הילדים המבוגרים שנותרו בבית היתומים הם הובילו לכיכר זגודי. ואז בתוך כל ההמולה האימתנית והמשתקת ניגש איש המשטרה היהודית שזכר לרב קורצמן חסד נעורים, והציע לו ולגברת פוירשטיין להיפרד מהילדים בגלל שגורלם כבר נגזר ולשוב אל הגטו. אלה חברים שהרב הביט בו בעצב ואמר, אני נשאר עם הילדים. השוטר חשב שהרב בחר לנהל את בית היתומים בשביל כסף או כבוד, וכשנגמר הכסף והכבוד, אז בשביל מה להמשיך לטפל ביתומים? מה שהוא לא ידע זה שילדים, בעיקר כאלה שחוו סבל וניכור מרגע שפקחו את העיניים, ילדים כאלה מסוגלים לחוש בחושים המחודדים שלהם
מי מטפל בהם מפני שהוא אוהב אותם, ומי עושה את זה רק מטעמים של כסף או כבוד. ואם ילדי בית היתומים כינו את הרב קורצמן אבא, זה רק בגלל שהם הרגישו בחושים המחודדים שלהם שהוא אוהב אותם. ומי שאוהב את הילדים שלו דואג להם, ומי שדואג להם בימים רגילים, על אחת כמה וכמה שהוא דואג להם כשהם רועדים מפחד, ולכן השוטר היהודי הופתע מהתגובה של הרב קורצמן, כי הוא לא האמין שיש בעולם אנשים שמסוגלים לאהוב ילדים זרים כמו שהם אוהבים את הילדים שלהם. וכך, אחרי שהרב והמנהלת ויתרו על הצלתם האישית, הם צעדו בראש הילדים אל קרונות הרכבת שהובילו אותם למחנה ההשמדה הארור בלז'ץ. אז נכון חברים, שאפשר לשאול למה הרב קורצמן כמעט נשכח בעוד יאנוש קורצ'ק זכור לטוב, ונכון שאפשר גם לענות שזה בגלל שקורצ'ק היה רופא וסופר ואיש תקשורת, והרב קורצמן היה רק רב. אבל השאלה האמיתית היא, מהיכן למד הרב קורצמן לנהוג כך? מי לימד אותו לוותר על החיים הפרטיים שלו כשילדים שהם בכלל לא שלו נמצאים בסכנה? והתשובה? בפרשת השבוע, בפרשת כי תישא, אחרי שבני ישראל חוטאים בחטא העגל, הקדוש ברוך הוא מצווה על משה לרדת מהר סיני, שנאמר, לך רד כי שיחת עמך, ומשה אכן יורד, וכשהוא מבחין במחולות, הוא מטיל מידיו את הלוחות שכתובים באצבע אלוהים, ושובר אותם. וכאן עולות כמה שאלות. למה משה שבר את הלוחות? האם נעלה על דעתנו שמשה יעשה משהו שהקדוש ברוך הוא לא ציווה אותו? והרי הלוחות ניתנו לו בתור שליח של עם ישראל. האם שבירת הלוחות היא לא סוג של מעילה בשליחות? הרי הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותו לשבור אותם, אלא להוריד אותם אל העם. אז למה משה שובר את הלוחות בלי רשותו של הקדוש ברוך הוא? וחוץ מזה, הרי במי מריבה, כשמשה רק שינה מהציווי של הקדוש ברוך הוא ויקע את הסלע במקום לדבר, הוא נענש שלא ייכנס לארץ. אז למה פה לא רק שהוא לא נענש למרות שהוא עשה מה שלא ציווה אותו הקדוש ברוך הוא, אלא שבסוף פרשת וזאת הברכה, על הפסוק האחרון בתורה, שבו כתוב אשר עשה משה לעיני כל ישראל, כותב רש"י, שנשאו ליבו לשבור הלוחות לעיניהם, והסכימה דעת הקדוש ברוך הוא לדעתו, שנאמר אשר שיברת, יישר כוחך ששיברת. למה כשמשה שבר מדעתו את הלוחות, הקדוש ברוך הוא הסכים לדעתו, ובמי מריבה לא? ובכלל, למה רש"י מביא את המדרש על שבירת הלוחות רק בסוף התורה, ולא בפרשת השבוע שבה מתוארת השבירה שלהם? והתשובה פשוטה, בגלל הרב קורצמן. שבירת הלוחות על ידי משה לא נעשתה מתוך כעס על עם ישראל, אלא מתוך אהבה אליהם, כפי שכותב בעל השפת אמת בפירושו לתורה, וזה לשונו. נאמר במדרש, הוא כותב, כיוון שראה משה רבנו עליו השלום שאין לישראל עמידה, חיבר עצמו עמהם, הם חטאו ואני חטאתי. אמנם, כותב הרב, משה רבנו לא חטא באמת, והיה בכוחו להחזיק את התורה, כמו שאמר לו הקדוש ברוך הוא, ועשה אותך לגוי גדול. אך כי מסר נפשו בעבור בני ישראל, ולא רצה להפריד עצמו מהם, שהיה חביב אצלו כללות בני ישראל מהלוחות, ולכן שיבר אותם. ובאמת, על ידי זה שחיבר עצמו לכללות בני ישראל, על ידי זה תיקן אותם. לדברי השפת אמת חברים, משה היה מוכן לשבור את הלוחות ולהסתכן במעבר על רצון השם כדי להציל את עם ישראל. שכשהקדוש ברוך הוא יגיד לו הרף ממני והשמידם על שחטאו לפניי, ומשה יבקש רחמים עליהם והקדוש ברוך הוא יאמר לו מי אשר חטא לפניי ימחהו מספרי, אז ישיב משה לקדוש ברוך הוא, והלא גם אני חטאתי, שהרי שברתי את הלוחות, למרות שלא ציווית אותי, כך שאם אתה מבקש למחות אותם, מחנה גם אותי. לפי שמשה לא חטא בעגל, יסלח הקדוש ברוך הוא לעם ישראל בזכותו. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, יישר כוחך ששיברת, כדי ללמד שמשה כיוון לרצון השם, כדי ללמד שאהבת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל
יותר חשובה לפניו מהלוחות, ושאם כדי לשמר את עם ישראל צריך לשבור את הלוחות, שישברו הלוחות, גם אם משה לא נצטווה על כך, העיקר שישמרו ילדיו. באמירה, יישר כוחך ששיברת, חז"ל מבקשים ללמד לדורות, שרק מי שמוכן לשלם מחיר אישי ולהיענש בשביל ילדים שאינם שלו, רק הוא ראוי להיות מנהיג שלהם, ושבדיוק בגלל זה הקדוש ברוך הוא בחר במשה, כי הוא ידע שהאהבה של משה לעם ישראל היא לא בשביל שררה או כבוד, אלא מתוך האהבה, ולכן כשיציעו לו להינצל ולהתחיל מחדש לבד, משה יסרב וישבור את הלוחות ויעדיף לחבור לעם ישראל, ובכך גם יצליח להציל אותם. מכאן הרב קורצמן למד שכשהילדים שאינם שלך משולחים אל מותם, אתה הולך איתם ולא חושב על עצמך, ולכן ילדי בית היתומים כינו אותו אבא למרות שהוא לא היה אבא שלהם. בגלל האהבה, בגלל שהם הרגישו שהוא מוכן למות למענם. לכן גם בכו בני ישראל על מיתתו של משה, כי הם ידעו ובעיקר הרגישו שהוא אהב אותם. לכן גם שבירת הלוחות מצוינת בפרשה שבה מתוארת הבכייה של בני ישראל על מות משה, ולא בפרשת השבוע, כדי להזכיר לנו שהם בכו על משה בגלל האהבה שהייתה לו עליהם, שהיא התגלתה במלוא הדרה בשבירת הלוחות. ועוד הערה לסיום, חשבתם פעם, מה הופך מורה בבית ספר למורה מוצלח? האם זה הידע החינוכי שהוא צבר? האם זו הקשיחות או אולי הסמכות? ובכן מסתבר שלא. מורה טוב, חברים, הוא מורה שהצליח לגרום לתלמידים שלו להרגיש שהוא מוכן לסבול בגללם, שבגלל שהוא אוהב אותם, אם המנהל יעניש אותם על ההתנהגות שלהם, המורה יבקש להיענש יחד איתם, וכשהם יחושו כך, הם לא רק יאהבו אותו, אלא הם יהיו מוכנים להתחנך תחת השבט שלו, מפני שהם יודעים היטב שאם המורה בכל זאת מעניש או גוער בהם, הוא לא נוהג כך מתוך כעס או מתוך עיבוד עשתונות, אלא בגלל הסיבה שגרמה להם לאהוב אותו, כי הוא אוהב אותם. אם תשאלו מה גורם למורה לחוש אהבה לתלמידים שלו למרות שהם לא הילדים שלו, התשובה נמצאת אצל הרב קורצמן. הרב קורצמן אהב את היתומים שלו בגלל שהוא ידע שאין בעולם איש מלבדו שידאג להם, ושהאהבה שהוא ירעיף עליהם תסלק מעליהם את המסכנות שתאיים על המשך החיים שלהם. לכן, אם גם מורים לילדים רגילים ירגישו עד כמה האהבה שלהם יכולה להשפיע על התלמידים שלהם, ובעיקר כמה שנים התלמידים יזכרו אותה, או חס ושלום להפך, המורים היו נוטשים את הלהפך לתמיד ועוסקים בעיקר באהבה. למה? כי כשהאהבה היא רק על תנאי, היא לא באמת אהבה. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.